לב שיש פה חברים שלא נפגשו הרבה מאוד שנים, זה כבר עשה להם את הערב. בא לידי ביטוי בערב הזה. ועד הוא גיבוש הגמלאים, הדור הישן יותר במשטרה, עם השוטרים הפעילים שהם הדור החדש. האינטראקציה בין הגמלאים והפעילים באירועים כגון זה, או בסיורים בני יום ויותר, ובהרמה כוסית, נותנת לנו הגמלאים את הרגשת השייכות. הפעם זה הפוך, החלטנו אנחנו להגיש אותם מטוס. אז בבקשה מלכנר, לא נשכח אותנו לסביב מלכנר. לחברי הספק, על כך שדיבלו אותנו בנוכחותם, וכמובן שיצא לי הזכות לבוא לברך אתכם. אני חושב שיש פה קבוצת אנשים מדהימה ששירתה את משטרת ישראל, את מדינת ישראל, הרבה מאוד שנים. אבל בסך הכל הרגשתי מאוד גאה להיות שוטר במדינת ישראל ולהחזיק את אותו כרטיס של חבר איפה. אז זאת הזדמנות להגיד לכם שיהיה לכם שנה טובה, מבורכת, מוצלחת, ובעיקר... עושים אירועים במחוז סוף, יש מקום. לירושלים, למשמר הגבול, ואנחנו עושים את הדברים האלה, הכל לטובת האנשים.